לבסוף, האביר מצא את החרב הקסומה. הוא שלף את החרב מהסלע. ואז פגע בו ברק והוא מת. הסוף. רגע, מה? תחזור אחורה. הוא לא שלף את החרב מהסלע. רגע, אתה לא יכול לשנות את העלילה? ברור שכן. ספרי, אתה גיבור. אתה מחליט מה העלילה, אתה מחליט מה הסוף. עכשיו בחנויות הספרים.